השנה היא 1999. ככה נראים השמיים. ככה נראה ראש הממשלה. הסרט מטריקס יוצא. זה מה שראינו בטלוויזיה ב-1999, וזה מה ששמענו. ככה נראית ראש העין ב-1999, וזה מה שאכלו שם. אלה אלווה ואסף. הם מתחילים לצאת ב-1999. זה מה שאסף אוהב לעשות, וזה מה שאלווה אוהבת לעשות. זה מה שהם אוהבים לעשות ביחד. אבל גם את זה. השנה 2011. ככה נראים השמיים ב-2011, וככה נראה ראש הממשלה. זה מה שרואים בטלוויזיה, אבל אסף אוהב לראות את זה, וגם את זה, וגם את זה. טוב, הבנתם את הקטע. זה מה שאלווה אוהבת לעשות, וזה מה שאסף אוהב לעשות. ואלה ההישגים הכי גדולים שלהם. אלווה אוהבת להשתתות, וגם אסף. אלווה ממשיכה להשתתות, וגם אסף. אלווה בשיא ההשתתות, והפעם גם אסף. אלה החברים של אסף, ואלה החברים של אלווה. ואלה החברים המשותפים שלהם. זה מה שאלווה אוהבת לאכול, וגם את זה, וזה מה שאסף שונא. אבל זה מה שהם אוהבים יותר מהכל. וזאת הסיבה שאנחנו נמצאים פה היום. אלווה ואסף. אסף. ושרווייז. מאחלים לכם עוד המון שנים של כיף, של צחוק, של אושר, של הפתעות, של שמחה, של ריגושים, של דמעות, של רעב, של הצלחות גדולות, של רגעים קטנים, של קופים, של תרנגולות, ובעיקר של אהבה. אוהבים אתכם. המון, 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 המון. המון. המון, המון. אנחנו! של הפתעות! של הפתעות! של שמחה! אוקיי. אתכם. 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 לא, תגיד אוהבים אתכם, רגיל, זה רגיל. אוהבים אתכם? שרווייז? מאחלים לכם תיישר את עצמך קצת, מנהדר. מה צריכים להגיד? די, נו! פעם אחרונה! תגידו כמה פעמים. פעם אחרונה.